דיברנו עליו פעמים קודמות, אני רוצה לחדד משהו. כלי שמלאכתו לאיסור זה כל כלי שדרך לעשות בו מלאכה אסורה ביום שבת. מלאכה שאסורה בשבת הוא נקרא כלי שמלאכתו לאיסור, פטיש. נכון שיש בו גם מלאכת היתר, אפשר לשבור איתו אגוזים, אבל רוב מלאכת הפטיש הזה מלאכה היא מלאכת איסור. בן אדם קונה פטיש שמה לבנות או לנטוץ, לשבור, להרוס. ששני המלאכות האלה אסורות בשבת. לבנות בשבת אסור, לסתור בשבת אסור, סותר בשבת אסור, בונה בשבת אסור. אמנם סותר, זה מלאכה שאינה צריכה לגופה, אבל הסותר שדיברו בו חכמים זה סותר על מנת לבנות, שזה נקרא בונה. לכן פטיש הוא כלי שמלאכתו לאיסור. צוות, מברג, כל הדברים הללו דינם ככלי שמלאכתו לאיסור. מה הדין שלהם? מותר לטלטל אותם לצורך גופם או לצורך מקומם. צורך גופו פירושו של דבר שאני צריך את הפטיש עצמו. אני רוצה עכשיו ללכת למרפסת לקחת פטיש כדי לשבור איתו אגוזים. זה מותר. יש כאלה שאמרו לא, צריך לייחד את זה מיום שישי. זה אפילו לא שטויות. צריך לייחד פטיש. לייחד צריך משהו שהוא לא כלי כדי להאכל עליו חלות של שם של כלי. הפטיש הוא כלי. אבל כלי שמלאכתו לאיסור. הרי שאתה צריך אותו, אתה לא צריך לעשות שום דבר. פשוט הולך, לוקח אותו ומשתמש בו. לצורך גופו מותר. צורך מקומו גם כן מותר. למשל דוגמה. בן אדם בשבת בא הביתה ורואה שעל הכיסא שלו יש פטיש. הניחו הילדים שם, הפטיש שם אותו על הכיסא. רוצה לשבת. הפטיש מונח על השולחן. קח את הפטיש, צריך את המקום שלו, מפריע לי. לוקח אותו, מחזיר אותו למקומו. מה הדין? אדם בא הביתה בערב שבת, בליל שבת, הוא רואה כל הרצפה שלו מלאה מסמרים. אחד הילדים שפך מסמרים על הרצפה. מה זה מסמר? כלי שמלאכתו לאיסור. צורך גופו ומקומו מותר, זה מקומו, זה מפריע לי, המקום, אני צריך את המקום הזה, שיהיה מסודר, יהיה נקי, שיוכל ללכת פה. מותר לאסוף את כל המסמרים, נשים אותם במקומה. זה נקרא כלי שמלאכתו לאיסור שמותר לצורך גופו או לצורך מקומו. מה אסור? מחמה לצל. מה זה מחמה לצל? מחמה לצל, ההגדרה ההלכתית שלו זה לשמור עליו שלא יתקלקל, שלא יגנב ולא יובד. מחמה לצל, פירושו דבר, עומד בשמש, ואני מפחד שיתקלקל מהשמש, צריך לעשות הביתה. זה הגדרה כללית. זאת אומרת, זה הגדרה של כל דבר שלא ייפסד או יגנב או יובד. זה במרפסת, זה בחצר, והחצר שלי פתוחה וחפחת שיגדבו את זה בשבת. אתה תכניס את זה הביתה? לא. יכול להכניס את הפטיש הביתה? לא, זה נקרא מחמה לצל. זה אסור. מה, איך אני יכול לעשות פטנט להכניס אותו בכל זאת? אני אקח אגוזים בבית, ואני אביא את הפטיש כדי לשבור איתו אגוזים. ואז הכנסתי אותו הביתה בדרך המותרת. כן? זה מותר. או שאפשר לשים עליו דבר המותר ולטלטל אותו עליו. לשים עליו איזה דבר מאכל, ולהרים אותו, לטלטל אותו ביחד איתו. זה מותר. אותו דבר מברג. יש לי קופסת שימורים, אני צריך לפתוח אותה. יש איזו קופסה שצריך לפתוח אותה, של נס קפה. לא מצליח לפתוח אותה. צריך להביא מברג לפתוח אותה. מותר? כן, מותר. זה נקרא כלי שמלאכתו לאיסור, שמותר לצור גופו ומקומו. אז הגדרנו מה זה מקום ומה זה... מה זה צורך גופו ומה זה צורך מקומו, והגדרנו מה זה מחמה לצל. כלי שמלאכתו להיתר, מותר. מה מותר? בין לצורך גופו, ובין לצורך מקומו, ובין מחמה לצל. גם אם המזלגות והכפיות עומדים במרפסת, במקום שיכולים להיגנב, מותר להכניס אותם הביתה. למה? כי זה כלי שמלאכתו להיתר. מה הדין להרים אותם סתם? סתם לטלטל אותם. להחזיק ביד מזלג לפני האוכל, וסתם עושה ביד ככה. טק, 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 סתם שם אותו על היד שלו, משחק איתו. מותר או אסור? זאת מחלוקת גדולה. יש בזה מחלוקת, אם זה מותר או אסור. המשנה ברורה הביא שני דעות, ולהלכה אומר המשנה ברורה ראוי להחמיר. ראוי להחמיר, אבל מצד הדין זה מותר. מי שיכול לא לגעת, בלי צורך, תבוא עליו ברכה. כמו שאמרנו, מחמה לצל ודאי מותר. אז בין צורך גופו, יש דבר אחד שמותר לטלטל אותו תמיד, תמיד, אפילו בלי צורך. שני דברים. מי זה? אוכלים וכתבי הקודש. אוכל, תמיד מותר בטלטול. וכתבי הקודש, ספרים, תמיד ספרי קודש, אני מתכוון ודאי. כן, אלה מותרים בטלטול. אין צורך לומר שעיתון, עיתון חילוני הוא מוקצה כל השבוע, וכל שכן בשבת זה מוקצה מחמת מאוס. זה מאוס, זה בר מינן. זה אין מה לדבר בכלל, אנחנו לא מדברים על זה בכלל. אני מדבר על דברים שיש בהם, מרן כותב בשולחן ערוך, שאסור לקרוא בשבת בספר עמנואל ובספרי חשק.
זאת אומרת רומנים וכל אלה, ועל המדפיסים עליהם נאמר, על אותם מדפיסים עליהם נאמר, שהם מחתיים, חותים ומחתיים את הרבים, ועוברים מלפני עיוור לא תיתן מכשול, וגדול עוונם מנשוא. אז אין צורך להכביר במילים בדבר הזה. אני מבין שכל אחד לפחות יודע קצת את חומרת האיסור שבדבר, ולא תביא תועבה אל ביתך, והיית חרם כמוהו, שקץ תשקצנו ותעב תתעבנו, כי חרם הוא, זה ודאי שזה אין צורך אפילו להזכיר. מה הדין של, מה נאמר עוד על מוקצה? מה נקרא כלי, מה זה נקרא מוקצה מחמת חסרון כיס? זמרה נביא, בשולחן ערוך בסימן שין ח' מרן כותב, מוקצה מחמת, מוקצה שהוא מוקצה מחמת שהוא מוקצה שהוא מוקצה מחמת שהוא נו, איך ברח לי השם של זה? עכשיו הזכרנו, נו, שזה חסרון כיס. מרן כותב כגון סכין של מילה, סכין של שחיטה וסכין שמחדדים בו הסופרים את הקולמוס שלהם. כל אלה נקראים מוקצה מחמת חסרון כיס. מה זה? מה ההגדרה? ההגדרה שזה דבר שאני לא אשתמש בו למשהו אחר. אתם יודעים כמה עולה סכין של שחיטה? יש סכין של שחיטה שעולה $1,000. בן אדם לא ילך לחתוך עם זה תפוח, לחתוך עם זה אבטיח. זה פגימה קטנה, זה נזק. הוא לא נוגע בו. זה נקרא מוקצה מחמת חסרון כיס. אותו דבר סכין של מילה. מי ישתמש בזה לדברים אחרים? כן? אז כל דבר שאני מקפיד עליו להשתמש בו רק לתשמיש המיוחד שלו, הוא נקרא מוקצה מחמת חסרון כיס. בתנאי, בתנאי, וזה תנאי שכתב מרן הרב עובדיה, שהתנאי הזה אומר שזה בדברי מרן. מרן הביא שלושה, שמתם לב? מי זה השלושה האלה? סכין של שחיטה, סכין של מילה, וסכין שמחדדים איתו הסופרים את הקולמוסים שלהם. שימו לב, כל השלושה האלה הם כלי שמלאכתו לאיסור. אומר מרן, רק כלי שמלאכתו לאיסור יוצא מכאן, רק כלי שמלאכתו לאיסור יש בו דין של מוקצה מחמת חסרון כיס. אבל אם הוא מלאכתו להיתר, אין דבר כזה מוקצה מחמת חסרון כיס. זאת אומרת, אפילו משווה $1,000,000, זה לא מעניין אותי. והוא כלי שמלאכתו להיתר. הוא עציץ מאוד יקר, מזכוכית, מאוד יקר. אין בו דין של מוקצה מחמת חסרון כיס, ומותר להזיז אותו בשבת.